אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למי מכם שיש דף עסקי, קידמתם פעם פוסטים שלכם ממומנים בפייסבוק? השקעתם בזה הרבה כסף? לא תמיד. זה עשה את העבודה, ראיתם שזה מקדם, שזה מגיע לקהלים? אוקיי, למה אני שואלת אתכם את זה? האם ידעתם שבשנת 2023 פייסבוק הוציאה אפשרות לאנשים בפרופילים פרטיים, שלכאורה לא אמורים לכתוב לקהל שלהם כעסקיים, לעשות את זה גם באמצעות הפרופילים שלהם, באמצעות מעבר לפרופיל יוצר, ובחירה באחת האפשרויות שרלוונטית, יזם, יוצר, אמן, כל מה שנאמר פה, מטפל, יש כל מיני דמות ציבורית, משהו שאמור להגדיל את העוקבים, בלי צורך לקדם ממומן את הדף. אז שמי מיטל פומברג, אני מנהלת דיגיטל, עשיתי את זה ב10 שנים האחרונות לרשויות מקומיות, אנשים פוליטיים וגם עסקים.